הייתי בסמינר טייצ'י היום, ואני עומד על השכבה המרפסת, והעורבים מגיעים ומסתובבים סביבי כל הזמן. זה נורא מצחיק. זה מוזר, הם קראו לכל הלהקה, והם כולם באו לפה. אז זה קרה לי בקליפורניה. אצל אמא שלי, הייתי עומד בגינה ומתאמן, והעורבים היו מגיעים. ועכשיו אני עומד במרפסת, מסתכל על השקיעה, ועורב אחד הביא את הלהקה. כנראה שהצ'י הזה עובד. בסינקה האומנים, אם הציפורים באים, זה באמת יש צ'י אנרגיה טובה וגם מצב יופי.